אופנוע ערבה 2006 נערך השנה השנייה. מזמין את סיפור הרוכבים הישראלים ליהנות מהקסם של המדבר, מהאווירה המקסימה הזאת. בנוסף, מזמין אותם ליהנות מהופעה של מיכה שיטרית, מתחרות האופנוע מעוצב, ובכלל אפינג ענק. איפה באתם? מאוד השרון ומראשון. מראשון, יאללה טוב. הייתה נסיעה טובה. מקום מדהים. יופי, על הכיפה תהנו. תודה. ביי, תודה, תודה. האירוע, אני חושב שהוא בזמן הנכון, במקום הנכון, והיינו רוצים שיהיו יותר אירועים כאלה. הגענו מראשון, נסיעה נהדרת, הגענו ישר לשקיעה בכביש הערבה, סוף העולם. באתי להתרשם, אבל זה נראה לי מדהים. פעם היה לי אופנוע, אבל לא החלטתי ללכת עד כדי כך. אוקיי. אבל it's never too late for rock and roll. אני חושב שהוא חשוב מאוד, אירוע כזה. קודם כל רואים אחד את השני, נפגשים עם החבר'ה, ואווירה מאוד נחמדה בסך הכל. לאחת, שחברות הביטוח והמדינה יבינו מה הם יעשו לבחורים הצעירים, אם הם יעלו לנו את הביטוח על האופנועים, ורק שידעו שזה חלק מהחיים שלנו. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, ולקנו המון בלון. שבת בבוקר, יום יפה. אלת, אנחנו קבוצה של אלתים, כולם אנשים נורמליים. אל תאמינו שאומרים עליכם שיש לנו סריטה. כל הגוף כואב לי, נעל רב פה. תבוא אותי, צעיר לאוהלים, הכל כואב לי. כאן כואב לי, פה כואב לי, וואי, כואב לי. אירוע הזה, אנחנו קודם כל עשינו טיול לכאן. וזה שבת שלישית, זה טיול של רגועים. למרות שאני על הר האלף, אבל אנחנו רגועים מאוד היינו. וכל יוזמה שקשורה לאופנוענות, כמובן שמועדון האופנועים הישראלי, הוא מאגד את כל המועדונים ביחד. נראה לי שהאזור הזה זה באמת, גם האקלים עכשיו, זה בדיוק התקופה הכי טובה לאופנוענות. מאוד כיף לנו, מאוד כיף. רגוע, ככה, בכיף. לא להשתולל, לא לכלום. סבבה, שישי שבת, נהדרת. לא צריך יותר מוזיקה, אתם שומעים. מה רע?
בעזרה ובחסות הדוקה של מועדון האופנועים הישראלי. רבותיי, מי שעוד לא נקשר למועדון האופנועים, יש פה סופה עם אייל, זה הזמן ללכת. אנחנו משועלי המדבר, מבאר שבע. שועלי המדבר! עם הימה, מקום שני, הבלונדיני מסנגל. אל תזל באינטרודר! חבר'ה, לא לזלזל בקקה הזה! לא לזלזל! הלו, ל-CNN ולערוץ 7! מנהל החברה הכלכלית. ערבה תיכונה? ערבה תיכונה, יפה. חשוב. הכי חשוב. הרמתם פה הפקה מדהימה. בוא תספר לנו קצת אחרי הקלעים. אחרי הקלעים, אז כמו שאולי לא כולם יודעים, זו ההפקה השנייה. הראשונה הייתה ביוזמת שני חבר'ה ממושב צופר, אלברט שונר ואילת זיבלט. יש לנו באזור במשך ימות החורף עוד אירועים כמו הצעדה שתהיה בפברואר, אירוע שקשור למו"פ, פה אנחנו מציגים את ההישגים של החקלאות המאוד ייחודית לנו, ובאפריל יש כאן אירוע ענק בינלאומי של טיסנאות שאנחנו עושים כבר 7 שנים, וגם השנה יגיעו נבחרות מחול שיציגו ממיטב הביצועים בנושא של טיסנאות. האופנועים, האווירה פה היא נהדרת, אני מסתכל על החבר'ה של האופנועים, זה דרך חיים, זה כיף לראות את זה. יש פה כלים שמכוניות זה דבר זול לידם. הכל מקסים, כל אירוע כזה זה ברכה. כל האופנוענים מאוחדים, היחד שלנו זה הדבר שמוביל אותנו כל הזמן. הערבה קיבלה אותנו בזרועות פתוחות, במזג האוויר מדהים, בכבישים נקיים, וכמובן כל הדרך, הרעש, המנגינה. תראה, תראה אותי פה ועוד איך, ותראה אותנו בגדול. זה אירוע שפונה אל קהילת האופנוענים, שיש להם... בוא נאמר שהחיבור של ערבה ואופנועים הוא חיבור שחיכה להיעשות. הוא כל כך מזמין, הוא כל כך מדויק, הוא כל כך נכון, שאני חושבת שבגלל זה אנחנו גם רואים את ההצלחה בכמויות של האנשים שהגיעו. מה שנקרא, תמיד אומרים חווה שנגמר. זה נהדר, והלוואי וימשיכו ככה כל הזמן. זה שווה, זה שווה. תודה רבה, ביי. תגאון. וואו, שבוע טוב, כל עינת היה. כל טוב שיהיה לכם, תודה רבה. נוער ערבה 2006 הסתיים. אזור מדהים, אנשים יפים, אנשי אופנועים. ועכשיו מתחיל, הכיף האמיתי, הרכיבה הביתה. להתראות שנה הבאה.